כשזה מגיע לעור שלנו, רובנו די בעניינים שזה מגיע לסוג שלו, יבש, נורמלי, שמן, מעורב. אנחנו גם יודעים מה היינו רוצים לשפר בו מבחינה אסתטית, אבל מה לגבי הגוון שלו, או שצריך להגיד... גוון. אנחנו פה בוויכוח איך להגיד נכון, ככה אומרים, אבל אני אגיד את זה ככה. אז היום בפינת המדעור, השיטה המדעית שתעשה לכם סדר ותעזור לכם לגלות מה הטיפול המתאים עבורכם. בוא נגיד שלום לרונית שגב, ביולוגית, חוקרת עור ומנכ"לית ביופורם. ברוכה הבאה, מה שלומך? אהלן, רונית. נמצאים? מה נשמע? בסדר. אז תגידי, באמת, האם יש משמעות לגוון העור, כשאנחנו באים להתאים לעצמנו מוצרים קוסמטיים? גוון או גוון זה מאוד חשוב. כן, הנתון הזה הוא באמת חשוב לקביעת הטיפול וגם המוצרים הקוסמטיים, וכשיודעים לעשות את הלינק, את החיבור בין גוון למוצרים או טיפולים, אז אפשר לשפר את התוצאות וגם לחסוך תופעות לוואי ואכזבות. מניסיון, רוב הצרכנים לא מכירים את הקשר בין גוון העור לבין טיפוח, אפילו קצת חלק מהמטפלים. העור הכהה יש לו ביולוגיה שונה ותגובות שונות לחומרים ולטיפולים. למשל 8% ומעלה מהחומצה הגליקולית, חומר שרובנו מכירים, חומר טוב, יכול לגרום אצל כהי העור לאפרוריות ולפיגמנטציה אפילו, או במקרה הטוב, לחוסר תגובה למוצר טוב. למוצר טוב לחברה שלה עם העור הבהיר. אותו דבר, אותו כנ"ל על 1% ומעלה או מעל 1% רטינול. ויטמין C לדוגמה, בכהים שנחשפים הרבה לשמש, יכול לגרום להם לאפרוריות ולאפילו פיגמנטציה. בעוד שבהירים שנחשפים הרבה לשמש, זה מומלץ להם ויטמין C, כי הוא עוזר לתקן חלק מהנזקים של השמש. איך בעצם אנחנו יודעים לדרג את עצמנו? כי זה לא הרי שחור לבן תרתי משמע. נכון, נכון. 50 אז יש גוונים של סקאלה גוון. של בדיוק. 50 גוונים של פיצפטריק. לטבלה הזאת שמדרגת את גווני העור, והיא בעצם נעה מפיצפטריק 1 ועד 6. כשפיצפטריק 1 זה הלבנים החצי שקופים, ודרת חצי שקוף כזה, בחלקם באמת, הם נכווים מאוד בקלות, הם בחשיפה לשמש הם לא עושים צבע, הם נהיים נשרפים או נהיים ורודים, והוורוד יורד מבלי להשאיר שיזוף. זה הקצה אחד. קצה השני זה הכי כהה, זה אופייני לאפריקאים למשל, שהם מאוד מהר משיגים צבע חדש, מתקעים, לא עושים קביעות, וכל הצבעים מסתדרים שם, נגיד 3, זה גוון ביניים, זה כמוני למשל, לבן לא מדי, מין לבן עם צהוב כזה, אני כן יכולה להישרף, אבל לא בקלות, אני כן יכולה להשתזף, ובעצם כל מטפל בעור, לפני שהוא קובע את הטיפול או את המרכיבים, הוא חייב להתחשב בנתון הזה של גוון העור. אז מעבר למוצרים, האם גם בטיפולים קוסמטיים צריכים להתחשב בגוון העור, ואיך בעצם? בטיפולים הקוסמטיים וגם האסתטיים. אוקיי. אז באמת בעלי הגוון הכהה, 4, 5 ו-6, הם יותר רגישים לכל סוג של סטרס. ומכל גירוי קטן או סטרס לעור יכולה להיווצר פיגמנטציה. גירויים כמו אקנה וחתכים וסריטות, חבלות, פריחות, כל הדברים שמעצבנים את העור. גם מכשור רפואי. וגם מכשור רפואי וקוסמטי, למשל טיפולי לייזר, או מזוטרפיה, לדוגמה. מיקרונידלים, פלזמה, כל בעצם מכשור שפוצע את העור בעצם. שפוצע את העור. אז למשל בגווני 5 ו-6 לא נעשה את הפעולות הפולשניות האלה. בגוון 4 אולי נעשה, אבל נגן על העור. איך נגן? ניתן למריחה מוצר שמקטין את ייצור המלנין, הפיגמנט, גם לפני הטיפול וגם אחרי הטיפול. פילינגים למשל קוסמטיים או רפואיים, חלקם לא מתאימים לגווני העור הכהים. גם אלה שמתאימים צריך להיות מאוד זהיר. למשל 16% חומצות פילינג שמאוד שכיח במכוני קוסמטיקה, תלוי איזה חומצה, 16% לקטית זה בסדר, מנדלית, סליצילית, אבל גליקולית 16 לעור הכהה, פחות לתת להם, לדוגמה. אתם יודעים, הרבה כהות עור מתאכזבות מתוצאה של טיפול שהם קיבלו, או ממוצר שהם קנו, ושהם לא קיבלו את אותו תוצאה, או אפילו ההפך מתוצאה, איזושהי החמרה, והן לא מקשרות בין הגוון שלהן לבין בעצם מה שקרה להם, כי לחברה שלהם בבהירה, זה דווקא יצא מאוד טוב. אני חושבת שזה לא מספיק מדובר. אבל חשוב שגם ידעו את זה, כי היום יש הרבה אתרי אונליין, בפרט מחול, שמוכרים ריכוזים גבוהים של מרכיבים פעילים, כמו חומצה גליקולית, חומצות בכלל, רטינול, ונורא קל וזמין להזמין את זה. וצריך איש מקצוע בסופו של דבר. וזה פתח לאכזבה, זה פתח לאכזבה מהתוצאות. ולנזקים. לנזקים שאת יודעת, טעות בניחוש זה משהו שקשה להסתיר אותו, כי כולם רואים. רונית שגב, בין המדע לעור, אין ספק שאת היחידה שיכולה לעשות לנו סדר. תודה רבה שבאת. תודה רבה לך. תודה לכם.